أنا إسرائيل ضابط المواصلات، إحنا في طريق السلامة، واليوم إحنا في معبر كلانديا. טוב, אנחנו כמו שאתם מבינים במעבר קלנדיה, לפני 10 שנים עשינו פה ניתוחים תנועתיים, סימולציות תנועתיות, ומצאנו שהמתחם הזה למעשה משפיע על כל משטר התנועות בכל המרחב, גם באזור חיזמה, אדם, גם באזור המעלה, גם מאזור ירושלים וגם מאזור של אתרות. בדקנו מספר חלופות, נבחרה החלופה שהיא התנועתית והבטיחותית הטובה ביותר. כמו שאנחנו רואים, חלק כבר בוצע, זה כמו הגדלת המעבר ושיפור השירות לתושבים שעוברים פה, מעבר הולכי רגל, וכמובן נתיבי תחבורה ציבורית שמסדירים את היציאה מכיוון רמאללה לכיוון ירושלים. העולם, כמו שאתם מבינים, הולך לכיוון של תחבורה ציבורית, אז אנחנו למעשה ראינו כבר לפני 10 שנים לאן זה הולך, וכבר בפרויקט הזה שילבנו את התחבורה הציבורית. אנחנו עכשיו בקטע האחרון של הסדרת השיקוע בקלנדיה. המטרה שלו זה חיבור כביש עטרות לכיוון האדם, באמצעות שיקוע באורך של 700 מטר, בנייה של 3 קשרים שיחברו מצפון לדרום, הסדרה של המעבר עצמו, הסדרת תשתיות, להסיט אותם, וכמובן 2 מעברי בידוק בצד לכיוון אדם. זה אומר שיהיה לי עוד 2 מעברים מעבר למעברים הקיימים שאתם מכירים אותם כבר היום. אז אנחנו, כמו שאתם רואים, בעיצומה של עבודה, נקווה לסיים את זה כמה שיותר מהר, ובסופו של דבר אני מקווה שתהיה לכם נסיעה טובה ובטוחה עם איכות חיים תחבורתית גם פה במעבר קלנדיה.